Friesen von Leben. Reden ab der Werte und mit Betten bei dem Gast. Mamsch. So it's a mess, it's not Rabbi, we're ready for the video. Jetzt aufstellen, als Sie עכשיו יעלו וידאו מרבי בקשר לשלמות הארץ 3 דקות. Lights. כל השכים, אבל שיהיו חלק קריטיים בעניין שלו, אז יש לך השפעה יש לי השפעה כמו כל ילדים. אני שתלדתי לדעתי, תחזיק בלום, יעני לצד השפיעה לא תעבור השפעתי שיסובי בקירות של כל ארץ ישראל, שהיחס בארץ ישראל, וכל הריסק של תהילה ובשביל אחר, הוא גזר לצד ישראל. הסימון זה כולל מלחמה בכל העולם. אלה הערות שלכם בישראל הן זכותים לסיבה מיוחדת, כי הם רוצים להאבק לישראל, ולכל עצמם בישראל, ומגזיקה חדשתה. אני כבר מרוסיה. ברוסיה לא התקמת להביא לסדם, אבל בשביל שהיהודים וישבו בזה, אז בשביל שהכל התחיל של משהו, להעביר ולהעדיף לישראל. זה לא יכול להיות שהגויים יעשו איתנו שלום איתנו? מה? לא יכול להיות שהגויים יעשו איתנו שלום וירצו לעשות שלום? אם מקשיבים למה שאת עושה, למה שאני אעשה, אם יש להם צורך, אין אותו בבי ובשבועות ובמינוי להם, ואותו בקודש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא מזוכו ולידות שלי, וכל נושא בישראל, ובכל מקום שהוא ערך אותנו אותנו. בארץ ישראל, אבל זה לא יוצאים בשם הקודש ברוך הוא. אז חכה שנאמין שאומר, ואז זה מה שאומר שישראל. אם קיבלנו לעבוד פנה, ואחר כשתיים, כולם להחזיר מה שהוא לארץ ישראל. תודה רבה. Everything, no?
הגאולה, שהרבי נתן לנו את התפקיד להביא את הגאולה בעצמנו, בכוחות עצמנו, עם הסיוע של הרבי כמובן, אבל שאנחנו צריכים לעשות, יש פה יהודי שכל כולו זה עשייה למען כלל ישראל, למען כל ההוראות שלהם, ואני זכיתי להיות חבר של השר ב-28 שנה, אנחנו מכירים איתו ילדים עוד וצעירים, אני יכול להעיד שכל מה שהוא עושה זה רק לקד לשם שמיים, רק כל כולו זה ארץ ישראל, זה לתחום למען שלוש השלמויות, שלמוס העם, שלמוס התורה ושלמוס הארץ, והארץ ישראל בוער בליבו ולא מעניין אותו לא כסף, לא כבוד, לא פוליטיקאים, לא פוליטיקה, לא כיסאות, רק דבר אחד, רק לעצור תחת רוח, תחת ברוך הוא, ולעזור ליהודים וללחום על ארץ ישראל השלמה ועל שיהיה ביטחון לכל יהודי ויהודי. והערב זה יום הולדת שלי שמזל לגבר, אז אני רוצה לברך את כבוד השר, שיהיה למעלה מעלה, שיעלה מעלה מחיל ולחויר, ושיהיה ראש הממשלה של משיח צדקנו בקרוב ממש. משיח צדקנו ואין רבינו מלך המשיח ואין המועד. כשאנחנו נתראיין כאן היה בדרך כלל בשבת קודש. איך כתבו את כל השיחות? היו חוזרים. היום יש לנו את הכבוד ואת הזכות של סימון ג'ייקובסון, שאבא שלו היה העורך של האלגמיינה ז'ורנל והיה לו מסירות נפש על שלמות העם והתורה והארץ, ינאם כמה מילים לכבוד הקהל, לכבוד הסיום ולכבוד האורח. ברוך הבא בשם כולם. זה המקום שהרבי דואג פשוט על בימה זו, וקדושה לא זזה ממקומה. במילא אני רוצה לשתף מסר קצר אבל מאוד מאוד נחוץ וחשוב, בפרט בימים אלו. החזון של הרבי מלובביץ'. מנהיג אמיתי, מנהיג ישראל אמיתי, רואה רחוק. התמונה הגדולה שאחרים לא כל פעם מכירים ומבחינים. עוד קודם למלחמת ששת הימים, ובמיוחד לאחרי המלחמה, זה יותר כמעט 60 שנה. הרבי היה מרגיש עולמות פה, אני זוכר את זה, ממש כמו היום, על הביטחון של הארץ, שלמות הארץ, שלמות התורה, שלמות העם. והמסר הזה של הרבי יכולים התמצית שלו בשני עקרוניות יסודיים. אחד, כשיש אוהב מושבע שמכריז מלחמה עליך, זה הדבר הכי חשוב, למעלה מכולם, כל הפוליטיקה, כל הדיפלומטיה, זה פיקוח נפש, לשמור על החיים. והרבי מצטט הפסק דין בשולחן ערוך, ערך חיים הלכשה בסימן שכ"ט, כשם יש אוהב שמגיע, זה אפילו אם זה יום שבת, ואם זה על הגבול,
צריכים לצאת אפילו אם זה על עסקי קש וטפל, על משחק כאילו, אבל בגלל שזה אויב נשבע, צריכים לגייס כל אמצעים ולהכין למלחמה, אפילו אם הם לא באים, רק חושבים לבוא. ובמילא צריכים לשמור, כשמסתכלים על המפה של ארץ ישראל, כל הארץ זה על הגבול. ומזה מבינים שכל סנטימנט, כל שעל בארץ אי אפשר לוותר עליו. והמסר השני, העקרונית השני, זה קדושת הארץ. שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המדינה, את הארץ הזאת. וכידוע רש"י, הראשון בחומש, כשאומות העולם אומרים, ליסטים אתם, שלקחו את הארץ, רש"י מלפני 1000 שנה כבר, הכריז, ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כיח מייסר היגד לעמי, לא תת להם נחלת גון. שזה ארץ של הקדוש ברוך הוא, נתן את זה לנו. ואין אף אחד בעולם שיכול לוותר אפילו על שעל אחד. אם היו מקשיבים, משלמים לקריאה של הרב עוד לפני 60 שנה, לא היה לנו כל הבעיות היום. אבל לדובבנו יש לנו גלות. ועכשיו הגיע הזמן, הזדמנות, אולי חד פעמית. והיסוד של דברי הרב זה בתורה. בתורה זה נקרא תורת חסד, תורת שלום. כל התורה לא ניתנה לעשות שלום בעולם. ואם עושים את זה ככה, יהיה שלום לא רק ליהודים, גם לערבים וגם לכל העולם כולו. ערך הכבוד שלנו היום הוא לכם על יסודות האלה. ואנחנו מריחים אותך ועל זה. חזק ואמץ. חזק ואמץ, אל תתפועל להביא המסר של התורה כפי שניתנו לנו על ידי המנהיג המדינה, המנהיג העולם שלנו, הנשיא ישראל הרבי, ואין ספק שאם מחזיקים בזה, קיים אולי אפילו היום את הקיום הייעוד של מולו האורץ די את השם כמים ליום החסד במקום מולו האורץ חמאס. יהיה לנו הגאולה האמיתית והשלמות התורה, שלמות העם ושלמות הארץ. קרוב ממש. שכל הקודו, עכשיו נשמע מאורח השר וחבר כנסת הרב איתמר בן גביר. רציתי רק להגיד דבר אחד לפני שאני מכבד את כבודו. היה אחד מתלמידי הבעל שם טוב שרצה לבנות בית כנסת. כל העיר הסכים והביאו כסף והכל היה טוב. הוא אמר לא בונה. שאלו אותו למה? הוא אמר מקובל שאם אין העלמות והסתירים זה לא קדושה. על כל דבר של קדושה יש העלמות והסתירים. אם זה דבר גדול יש הרבה העלמות והסתירים. אבל אנחנו עם דגל של הקדוש ברוך הוא בשלמות העם, שלמות התורה, שלמות הארץ. אני רוצה עכשיו לתת לכבוד השר מתנה שקיבלתי מהרבי דובר בחי אל תופשיל ל"ז. אני מביא לך עכשיו מתנה בשבילה ובשבילה ולהגנה ושתצליח בכל מעשי ידיך הטובים, שנזכה לגאולה אמיתית והשלמה נא. כשפעם היה פה חבר כנסת שקי, התפלל מנחה עם הרבי ראה אותו, אל תקף.
הרבי אמרנו, היום יש ציון כאן בבית כנסת ורוצה שינם. היום יש לנו עוד חבר כנסת ומבקשים מכבוד השר הרב תומר בן גביר שיכבד אותנו. ברשות כבוד הרבנים, הקהל הקדוש, הרבי, תלמידי הקבוצה, כל עם ישראל. אני עומד כאן, נרגש ונפעם, הייתי כאן גם לפני כמה שעות, בתוך 4 אמות של הרבי. המקום בו נשמעה לפני 34 שנים אותה זעקה מהדהדת, זעקה חודרת, זעקה שלא נותנת מנוח. עשו כל אשר ביכולתכם להביא את משיח צדקנו. רבי צעק צעקה שפילחה את השמיים, צעקה שמהדהדת כאן 770 בארץ הקודש, בכל פינה בעולם בו נמצא יהודי, צעקה שאנחנו צועקים אותה כל הזמן. עד מתי? עברו 34 שנים מאז אותה שיחה נוקבת של הרבי, כ"ח בניסן תשנ"א, ועדיין המילים שורפות את הלב. אני את שלי עשיתי, מכאן ולהבא עשו אתם, לא כסיסמה אלא כצעקת אמת, כדרישה לאחריות. הרבי לא הסתפק בתפילה, הרבי לא ביקש ולא מבקש שנהלך כפופים ונסתפק בתקווה. הרבי דורש תנועה, הרבי דורש תעוזה, הרבי דורש לפעול. הרבי לא רצה שנשב ונחכה, הרבי רוצה שנפעל, רוצה שנרעיש עולמות, רוצה שנזק עד מתי. הרבי לא מתכוון רק למילים אלא גם למעשים. ואני רוצה להגיד לכם שזכיתי להיות השר לביטחון לאומי של מדינת ישראל, ושאני משתדל לעשות מעשים. אתם יודעים, כשבאתי לבתי הכלא בישראל זה פשוט לא היה נתפס. נכנסתי לאגפים של אסירים ביטחוניים, של מחבלים, אתה רואה שם מרמלדות ושוקולדות, בשר כבש כזה תלוי על המקררים, מקררים גדולים, טיפולי אסתטיקה. מי שרצח יהודי קיבל טיפול אסתטיקה, לימודים לתואר אקדמי, הולכים בחצר 10 שעות, 8 שעות מקלחת. הם לא התקלחו 8 שעות, הם פשוט פתחו את המים כדי לבזבז. ועמודה כיד המלך לאותם טרוריסטים נאלחים. ועל מי אנחנו מדברים? על אנשים כמו 2 הרוצחים של משפחת פוגל. הם לא אנשים, הם תתי אדם. נכנסו לבית, רצחו את האבא, רצחו את האמא, רצחו את 2 הילדים. יצאו החוצה, שמעו בכי של תינוקת, בכי של תינוקת. חזרו ורצחו את התינוקת. מוריי ורבותיי, הם צריכים להיות בחיים? אז אני קודם כל מנסה לשכנע את ראש ממשלתנו היקר בנימין נתניהו, חוק עונש מוות למחבלים. אבל עד אז אין שוקולדות, אין מרמלדות, אין לימודים אקדמיים. לקחנו את הטלוויזיה, לקחנו את הרדיו, לקחנו את מעמד הדובר. יש מי שרצח הרבה יהודים, הוא
לקראת עובר, לקחנו את המעמד הזה, הם בצינוק, ואפילו את הארוחות כיד המלך לקחנו להם, קראו לי שר הפיתות השמאלנים, אחלה שר פיתות. והאמת היא שזה עד כדי כך עובד, שאפילו אשתי אומרת לי, תשמע, לך לשם לאיזה שבועיים, תוריד כמה קילוגרמים ותחזור. את אותו הדבר עשינו עם הנשקים. וואי ורבותיי, לפני 7/10 צה"ל סגר את כיתות הכוננות. כשאני אמרתי צריך לחלק לי נשק, אמרו זה המיליציות של בן גביר. היו 43 כיתות כוננות בסך הכל כשבאתי, והיום יש 1,070 כיתות כוננות. וזה מציל חיים. הממוצע של הרישיונות נשק לפני שבאתי היה 8,000 כלי נשק בשנה, זה הממוצע. השר הקודם אמר שזה יותר מדי. אצלי הממוצע 200,000 רישיונות בשנה, וזה מציל חיים. אם זמן התגובה היה 5.5 דקות, היום זה 47 שניות. בדרך כלל הורגים את המחבל. כל הכבוד. כיושב ראש מפלגת עוצמה יהודית, אני גאה לעמוד בראש מפלגה שמקפידה באופן מוחלט על 3 השלמויות. כשהממשלה שקלה הפסקת אש עם החמאס, עמדנו ואמרנו אנחנו נגד. רצו לעשות עסקה מופקרת, אמרנו אנחנו נגד. שהייתה אפשרות של שחרור מחבלים, לא שתקנו ויצאנו לקרב פוליטי כדי למנוע את המהלך. כשלא נהנינו לא נססנו ועשינו את מה שנראה לרבים כבלתי אפשרי. התפטרנו מהממשלה, ויתרנו על החוקים. גם במחיר פוליטי אישי כבד, עם כל הכבוד, אידיאולוגיה, ערכים, השקפה, זה לפני כיסאות. המהלך הזה יצר לחץ עצום על מקבלי ההחלטות. בסופו של דבר ראש הממשלה הבין שצדקנו וחזר ללחימה בחמאס, ואני אומר לו, ראש הממשלה, לא לוותר, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. חזרנו למלחמה מתוך הבנה שזה מה שמגן על היהודים בארץ ישראל, זה מה שמרתיע את האויבים, וזה בעיקר מה שהרבי דורש, שמירה ללא פשרות על הביטחון של עם ישראל. כי משחררים מחבלים רוצחים יודעים שהם יחזרו לרצוח. מבחינתנו פוליטיקה היא שליחות, שליחות של אמת, שליחות של אהבה, שליחות של אמונה, שליחות של אהבת הארץ והעם. לא יש שליחות של חסידים, של הרבים בכל מקום בעולם. אנחנו זוכים להיות היד המבצעת של השליחות הזאת בכנסת ישראל. אני עומד כאן, במקום הקדוש הזה, ומתחייב שאנחנו בעוצמה יהודית נמשיך לבצע את המרות של הרבי, הלכה למעשה, נמשיך להילחם למען עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. אני אומר לראש הממשלה, תדע לך, אפשר לנצח אותם, בוא נפציץ להם את כל מאגרי המזון. אם החטופים שלנו אין אוכל, של החמאס לא יהיה אוכל. בוא נפציץ להם את כל הגנרטורים. אם החטופים שלנו אין חשמל, של החמאס לא יהיה חשמל.
הקדמה, צפונה בנגבה. בואו נשחרר את רצועת עזה, ובואו נעודד הגירה מרצון כמו תוכנית טראמפ. זה נכון, זה אמיתי, זה אפשרי, ואנחנו יכולים לעשות את זה. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו לתורתך. חברים, יש לכם שיר. יבנה בית המקדש